I'm doing a video of our way to class. Are we gonna try again to... Dale, pone. 2 años. Pone ahí. Hola, Sos amigos. los amigos de Argentina. יש לי אהבה בלי די, mucho bueno. ימים כלילות רק רוצה לא להיות. Vamos a clase. נפנית באהבה, נשמה חשוכה. ולהיותך ולא רכים, בין אהבה בלי בין Ahora cuando llegamos y no hay nadie. So far, Ofanaim Sheli, you see the sky, you cry, Amora. you don't know why. התלמידים. It's joy, it's happiness, or it makes you feel high. So far, you see the sky. אולי אלבש גלימה זוהרת, תביא לקיבה, ירחיב מימדיי, גם זה לא ישמיע אותי ודאי. ואם אקפוץ לגובה, מעבר לאופק, אולי גם זה לא יזיז להם את הדופק. מה עוד אעשה כדי לעלות? הדרך שלי לעבוד, לאבד, לאיבוד. כל שביקשתי לתת הלך לאיבוד. האם אתרסק ואתפזר להנחות, או כך ביקום ממשיך להיות בדרך ארוכה מתישה וקסומה, ולאן אינני מקבלת אותה. אולי חשבתי קצת יותר מדי עליי לעשות את דרכי, שכחתי כמעט, אני סתם מהלכת על פני אדמה, לא חזקה בעוצמה, מתבזבזת על עוד קפה בבוקר, או ללכת לסרט הבריחה מאהבה עצמית גורלית. כל שאבקש לקבל יתפזר באוויר, המביא לא מביא לנשמה.